מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. אם בחוקותיי תלכו, כבר רש"י מביא את דברי רבותינו במדרש, בספרה, יכול זה קיום המצוות. כשהוא אומר ואת מצוותיי תשמרו, הרי קיום המצוות אמור. מה אני מקיים אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. עכשיו, אחד שקורא את הפרשה, על פי רוב המקומות שהתורה אומרת לנו אם תעשו כך, זה לשון שאם תעשה כך תקבל, ואם לא תעשה כך תקבל הצד השני. אם חוקותיי תלכו, אז יהיה לכם את כל הברכות שהתורה מברכת, ואם חלילה, זה המשך הפרשה, אם בחוקותיי תמאסו, חס ושלום, את כל התוכחות שהתורה ממשיכה ומפרטת בהמשך הפרשה. אבל רבותינו בגמרא, במסכת עבודה זרה דף ה', הגמרא אומרת לא. הגמרא אומרת, אתה יודע מה זה אם בחוקותיי תלכו? אומרת הגמרא בדף ה', אם בחוקותיי תלכו, זה הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא מתחנן ומבקש מאיתנו שאנחנו נשמור ונעשה את תורותיו ואת מצוותיו. כמו שנאמר, תנו רבנן, אומרת הגמרא, אם בחוקותיי תלכו, אין אם אלא לשון תחנונים. הקדוש ברוך הוא מתחנן, מתאווה. רבותינו פה בספרה אמרו חכמים, הקדוש ברוך הוא מתאווה לאלו שעמלים בתורה, יגעים בתורה. שנאמר, וכן הוא אומר, לו עמי שומע לי, ישראל בדרכה יהלכו, כמעט אויבי מכניע, ואומר, לו הקשבת למצוותיי. הקדוש ברוך הוא מתחנן, אומר, הלוואי, לו הקשבת למצוותיי, הלוואי והקשבת למצוותיי, והיא כנהר שלומך, והיא ככל זרעך וצאצאי מאיך ככל הים. אז למדנו מכאן שהתורה, מה שאומרת לנו, אם בחוקותיי תלכו, הכוונה היא שזה לשון תחינה, לשון בקשה, שהקדוש ברוך הוא מבקש ומתחנן לפני ישראל, שיהיו עמלים ויגעים בתורה וישמרו את מצוותיו. אמרו כבר בעלי הרמז, היו אומרים שיש לנו שלושה דברים שהם העיקרים שאדם, כל אחד ואחד, כל איש ישראל צריך לקיים אותם. וראשי תיבות שלהם זה אמת. הקדוש ברוך הוא אמת וחותמו אמת. הקדוש ברוך הוא אמת. אמרנו כבר כמה פעמים את הדבר. למה הקדוש ברוך הוא אמת? כי אהקה אשר אהקה, אהקה זה גימטריה 21. תכפיל אותו כפול 21, יצא לך בדיוק גימטריה אמת. הדבר הפלא שאת אמת במספר קטן זה מספר 9. א' זה 1, מ' זה 4, ת' זה 4, ביחד זה 9. 9, כמה שתכפיל אותו, יישאר לך 9. יישאר לך את אותו דבר. זה על זה נאמר, אמת לעד תיקון. כמה שתהפוך וכמה שתהפוך, תמיד הוא יישאר שם הוויה ברוך הוא. זה שם, מקובלים תמיד משתמשים בשם הזה. מה זה אסמב? זה ראשי תיבות. אב, סג, מה ובן. אב זה שם הוויה ברוך הוא במילוי יודין. יוד, יוד כ וו כ. איך אתה כותב יוד? יוד וו דלד. היי אתה כותב אותה? אי יוד. אחרי זה וו יוד וו וכ יוד. אז ביחד זה גימטריה, יצא לך גימטריה 72. 72 במספר קטן 7 ו-2, ביחד זה 9. אחרי זה תמשיך. סג. מה זה סג? זה אנחנו עושים את גם כן במילוי יודין, אבל את הוו במקום וו יוד וו אתה עושה וו א' וו. אז יוצא לך 63. 63, 6 ועוד 3, הרי זה גם כן 9. 9, כמו שאמרנו, זה אמת. אז גם אב זה 9, בסוף יוצא לך אמת. גם סג זה 9, יוצא לך אמת. אחרי זה מה? מה זה מה? זה שם הוויה ברוך הוא במילוי אלפין. יוד וו דלת, ה א', וו וו, א א', יצא לך בגימטריה 45. 45, 4 ועוד 5 שווה 9. אחרי זה בן. בן זה במילוי יהין, את הה במקום למלות אותו ביוד או באלף, אתה ממלא אותו בה, אה, וגם ההה האחרונה, אה, ביחד יצא לך בן. זאת אומרת, יצא לך 52. מה זה 52? אז בית זה 2, ונון, אם אנחנו סופרים, יש, זה נון סופית. זה לא, לא אומרים נון בית, אלא אומרים נון סופית. נון סופית, מה זה יוצא? על פי הגימטריות, בעצם יוצא אחרי תף זה 400. אחרי זה אתה ממשיך למנות את האותיות הסופיות. חף סופית זה יוצא 500. אחרי זה מם סופית 600.
נון סופית, 700. 700 במספר קטן זה 7. 7 ועוד 2 זה 9. אז הכל ביחד יצא 9. זה הקדוש ברוך הוא האמת. זה השם יתברך אותמו אמת. אז גם כמו שאמרנו, אהקה כפול אהקה זה גימטרי האמת. וגם כל השמות של הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, אב, סג, מה, ובן, הכל יוצא לך, במספר קטן יוצא לך, השם יוצא לך 9, שזה גימטריה של אמת במספר קטן. עכשיו גם, כל איש הישראלי צריך לקיים את המצוות שהם אמת. מה זה אמת? ראשי תיבות. א', אמונה. מ', זה מצוות, ות', זה תורה. על זה אומרת לך התורה, אם... אולי תגיד, מספיק לי רק אמונה ומצוות, אם ראשי תיבות, אמונה, מצוות. מספיק לי רק אמונה, מצוות. אז אומר לך, לא, בחוקותיי תלכו, תהיו יגעים ועמלים בתורה, צריך גם את התורה, לא מספיק. לא מספיק לך רק אמונה ומצוות, אלא צריך גם תורה. עכשיו, אולי תגיד, ואת, את ראשי תיבות, אמונה תורה, אז אולי נעשה רק אמונה תורה בלי מצוות. אומרת לך, לא, את, גם מצוותיי תשמרו, גם תעשה גם כן את המצוותיי תשמרו. עכשיו, אולי תגיד, מספיק רק מצוות ותורה חס ושלום בלי אמונה, אז זה יוצא אותיות מת. מצוות ותורה בלי אמונה, בלי היסוד, השורש הגדול הזה של אמונת השם, אז זה חס ושלום, זה מת. על זה אומרת לך התורה, ועשיתם אותם, אותם ראשי תיבות, אמונה, תורה ומצוות. אלה שלושת הדברים שאדם צריך לדעת. מצוות כמובן שגם אמונה זה חלק מהמצוות, אבל אמונה זה היסוד והשורש לכל אדם שאין לו, אין לו אמונה, שום דבר, כלום אין לו. אז זה מה שהתורה באה ואומרת לנו, שאתם ועשיתם אותם, אז צריך גם את יגיעת התורה וגם כן את עסק המצוות. והאמת היא, אנחנו מתקרבים להילולה של התנא האלוקי, רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום. זה גם כן קשור לפסוק הזה גם כן. יש רבותינו בגמרא במסכת סוכה דף ממה. הגמרא שם אומרת, אמר רבי שמעון בר יוחאי, גמרא ידועה, רבי שמעון בר יוחאי אומר, אמר רבי ירמיה משום רבי שמעון בר יוחאי, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין מיום שנבראתי עד עתה. אנחנו צריכים לדעת מה המעלה של רבי שמעון, אין לנו השגות. אבל הוא אומר, אני יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין מיום שנבראתי עד הזמן שהוא נמצא בו. וילמלא אליעזר, אלעזר בני אמי, ילמלא, זאת אומרת, יש תוספות במסכת מגילה דף חף א', תוספות אומרים שכל מקום שכתוב בתלמוד, ילמלא עם יוד, הכוונה אם כן. ואם ילמלא בלי, עם א', הכוונה אם לא. אז פה אמר רבי שמעון, ילמלא אם... היה ביחד איתי, אם כן היה איתי אלעזר בני, בני אמי, מיום שנברא העולם ועד עכשיו, וילמלא יותם בן עוזיהו עמנו מיום שנברא העולם ועד סופו. מי זה היה יותם בן עוזיהו? רש"י מביא פה שצדיק היה וענב יותר משאר מלכים, וזכה בכיבוד אביו. ועליו נאמר בן יכבד אב, שכל הימים הרי היה עוזיהו, היה מצורע. זה אומר כל הימים שהיה אביו מצורע והוא היה שופט עם הארץ, כמו שנאמר בפסוק במלכים ב' כתוב, ויותם בן המלך על הבית שופט, לא נטל עליו כתר מלכות בחייו. וכל דינין שהיה דן, אומרן בשם אביו. כל דבר היה אומר את זה בשם אביו. זאת אומרת, לא היה לוקח את הגדולה לעצמו, היה לוקח, תמיד היה מכבד את אבא שלו. אז מיום שנברא העולם, ועד סופו, עד שיחלה העולם, תראה כמה כוח גדול היה לו. יש כאלה שמפרשים מה באמת הכוח של רבי שמעון, ושאומרים, לפי שרבי שמעון אומר, יש לנו הלכה בהלכות שבת. הדין במקרה כזה שמלאכה, יש איזה אדם עושה מלאכה, את המלאכה לבד הוא לא יכול לעשות. רק על ידי אדם אחר, רק על ידי שניים. אז כתוב, זה לא יכול וזה לא יכול, רבי שמעון בר יוחאי פותר אותם, פותר. פותר אותם מקורבן חטאת, אף על פי שהם עשו מלאכה, אבל עשו את זה בשניים, זה לא יכול, זה לא יכול. זה אומר, גם כן פה אותו דבר, רבותינו בגמרא, במסכת סנהדרין דף צדי א', הגמרא אומרת שהמשל של הנשמה והגוף זה דומה לחיגר וסומה. שמה? הנשמה באה ואומרת, מה, וכי אני חטאתי בלי הגוף, וכי אני יכול, וכי אני יכולה לחטוא? הגוף אומר, מה, בלי הנשמה אני יכול לעשות משהו? כל מה שאני עושה, זה הכל זה בגלל הנשמה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר, משל למה הדבר דומה? לחיגר וסומה. היה אחד שהוא
חיגר בלי רגליים, אומר לו לסומה, אומר לו, יש פה פירות, נכנסים לפרדס, אומר לו, יש פה פירות עסיסיים, כל כך טובים, כל כך טעימים, אתה, אני עכשיו, אני לא, אומר לו, הוא לא רואה, הסומה לא רואה, החיגר אומר, הוא לא יכול ללכת, אומר לו החיגר לסומה, אתה תרכיב אותי, אתה תרכיב אותי, ואני אגיד לך בדיוק איפה כל דבר ודבר, ותקטוף. אז ככה, ביחד שניהם עשו את העבירה. על זה אמר הכתוב, יקרא אלא ככה הקדוש ברוך הוא מה עושה, לוקח את הנשמה ולוקח את הגוף ושופט אותם ביחד. הנשמה לבד אומרת, אני לבד לא יכולה. הגוף אומר, אני לבד לא יכול. בא הקדוש ברוך הוא, מרכיב אותם ביחד, על זה מה שאמר דוד המלך עליו ושלום. יקרא אל השמיים מעל ואל הארץ לדין, לדין, לדין עמו. יקרא אל השמיים מעל, השמיים זה הנשמה שהיא בשמיים. וגם נשמה, גימטריה השמיים, אותה גימטריה. יקרא אל השמיים מעל ואל הארץ, שזה הגוף שנמצאת בארץ, לדין עמו כדי לשפוט. או, אז עכשיו רבי שמעון אבל סובר שכל אחד ואחד שלא יכול, אנחנו פותרים אותו. לכן, אומר רבי שמעון, יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין. טוב, זה על פי יותר עמוק. אבל על פי הפשט, היה לו כוח כל כך גדול לרבי שמעון עד כדי כך. מתחילת העולם ועד סופו, כאלה כוחות גדולים. ועל זה הגמרא ממשיכה ואומרת, אמר חזקיה, אמר רבי ירמיה משום רבי שמעון בר יוחאי, ראיתי בעיני עלייה והן מועטין. רואה אני, אומר רש"י, רואה אני לפי מעשה בריות שבני עלייה, מי זה בני עלייה? כת שמקבלים פני שכינה מועטים הם. כמה אלו שזוכים לקבל פני שכינה, אומר מועטים. אם אלף הן, אני ובני מהן. אם מאה הם, אני ובני מהם. אם שניים הם, אני ובני הם. אם יש רק שניים בני עלייה, אז אני ובני מהם. על זה הגמרא שואלת, וכי כל כך קצת יש, כל כך קצת אלו שהם מקבלים פני שכינה, והרי אמר רבה, יש 18,000 שורות, ש-18,000 שורות שהם לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר סביב 18,000. ככה כתוב, שכל כך הרבה יש. אומרת הגמרא, לא קשה. יש אלו שמסתכלים באספקלריה המהירה, ואלו שלא מסתכלים באספקלריה המהירה. זאת אומרת, יש מחיצה שחוצצת ביניהם לשכינה. מה זה מהירה? כמראה זו שרואים בה, כמו מראה שאתה רואה, ככה אותו דבר, זה מראה שרואים בה. אבל יש צדיקים שזה לא מאיר להם כל כך, והם לא יכולים לראות ממש. זה, אז זאת אומרת, אלו שלא מסתכלים, צדיקים, אמרנו שהם יכולים לראות, אבל לא עד כדי כך, זה באספקלריה שלא מאירה, זה 18,000 שורות, זה ישנם רבים. אבל אלו שמסתכלים באספקלריה המאירה, במראה שמאירה, הם מעטים. שואלת הגמרא, מה? ואלו שמסתכלים באספקלריה המאירה, אתה אומר כל כך קצת, הרי אמר רביי, פה זה המקור, בגמרא הזאת בסוכה ממה, שלא פחות העולם, לעולם הוא לא יכול להיות פחות מ-36 צדיקים שמקבלים פני שכינה בכל יום, שנאמר אשרי כל חוכה לא. כמה זה לא? לא בגימטריה, 36. אז יש 36 בכל דור ודור. אז איך אומר רבי שמעון, מקסימום 1,000, אם יש 1,000 בכל הדורות, או אם יש... יש שניים, הרי אתה אומר אלו אספקלריה המהירה, ואתה אומר צדיקים שהם זוכים לקבל לפני שכינה בכל יום. אמרת הגמרא, גם מה שאמר רביי, ש36 צדיקים, זה אלו שמסתכלים באספקלריה המהירה. אבל יש דרגה עוד יותר גדולה. יש דרגה יותר גדולה, זה אלו שהם נכנסים בלי רשות. אף אחד לא אומר להם מה לעשות. הם נכנסים בלא רשות, כרצונם, נכנסים, הלוך ושוב, מה שהם רוצים הם עושים, זה, על זה רבי שמעון אומר, אני בדרגה כזאת שאני נכנס אפילו בלי רשות. אומר רבנו חיים בן עטר עליו השלום, האור החיים הקדוש פה על הפסוק הזה, יש לו 42 פירושים, 42 אופנים, איך שהוא מפרש את הפסוק הזה, אם בחוקותיי תלכו. בפירוש שלו, החי, ה-18, אומר הרב, אתה יודע מה הכוונה? אומר, בדברי הגמרא למדנו שיש שלוש דרגות. דרגה אחת,
זה הדרגה התחתונה, זה צדיקים שהם רואים באספקלריה שלא מאירה. יש דרגה שמעליה, אלו הצדיקים שרואים באספקלריה מאירה, והדרגה שמעל הכל זה רבי שמעון ובנו, ואלו אלה כל כך צדיקים וחסידים שהם הגיעו לדרגה שנכנסים בלי רשות. אז הוא אומר, זה כוונת הפסוק. הוא מפרש גם את הפסוק באיוב. כתוב שם, קטון וגדול שם הוא, ועבד חופשי מאדוניו. אומר, מה זה קטון וגדול שם הוא? קטון, אלו הצדיקים, אבל שרואים באספקלריה שלא מהירה, לא עד כדי כך. לא הגיעו לכזאת דרגה שהם יכולים לזכות, לראות כביכול את השכינה ממש, ורואים אותה פחות טוב. יש גדול, זה עוד יותר, דרגה יותר גדולה, זה באספקלריה מהירה. ועבד חופשי מאדוניו, זה אלו הצדיקים שהולכים בלא רשות. אף אחד לא אומר להם, הולכים ונכנסים, יוצאים ונכנסים בלא רשות. זה עכשיו אומר הרב, זה כוונת הפסוק. אם בחוקותיי תלכו, מה זה אם בחוקותיי תלכו? תלכו שאתם יכולים ללכת לאיפה שאתם רוצים. אף אחד לא אומר לכם, יכולים להיכנס בלי רשות לאיפה, לאיזה מדרגות שאתם רוצים. אומר, איך אדם מגיע לדרגות האלה? אומר, על ידי אם בחוקותיי, על ידי שאדם יגע ועמל ושקוע בתורה הקדושה. רבי שמעון ברוך עליו השלום, איך הגיע לכל מה שהגיע? רבותינו אמרו בגמרא, במסכת שבת אפלמת ג', בא רבי פנחס בן יאיר, אחרי שהוא רואה אותו חמיב, רבי פנחס בן יאיר רואה את חתנו שיצא מהמערה, רואה אותו נכנס אותו לבית המרחץ, אומר מלא כל כולו פצעים, כל כולו סדקים, היה לו סך הכל בגד אחד כדי להתפלל, כדי לקרוא קריאת שמע. חוץ מזה, אפילו תפילה לא היו מתפללים. ויש בתלמוד ירושלמי כתוב שאפילו קריאת שמע גם לא היו קוראים. למה? אומרת הגמרא במסכת שבת דף י"א, אמר רבי יוחנן, דווקא זה רבי שמעון בר יוחאי וחבריו שתורתן אומנותן. כל חייהם היה עסק התורה, לא היה שום דבר. בא רבי פנחס בן יאיר, רואה את חתנו ככה. רואה אותו כמה פצעים, כמה סדקים. אומר, כל כך היה בצער. אמר לו, אוי לי שראיתיך בכך. אמר לו, אוי לך, אם לא ראיתיני בכך, אם לא ראית אותי בכך, שאם לא ראית אותי בכך, לא באתי לידי כך. כל מה שזכיתי והתגדלתי והתעליתי, והגעתי לדרגות כל כך עליונות, איזה דרגות הגיע. לא היה לא קם כמו, כמו רבי שמעון. רבי שמעון עליו השלום, עד כדי כך שהמקובלים, ככה אומרים, ככה מפרשים מה שאנחנו אומרים, בפיוט של בר יוחאי, אנחנו אומרים, נעשה אדם נאמר בעבורך. מה זה נעשה אדם נאמר בעבורך? הוא הגיע לדרגה כל כך עליונה של אדם הראשון קודם החטא. לכן נאמר, נעשה אדם, זה נאמר בעבורך, אתה כל כך הגעת לדרגות כל כך עליונות. אני נזכר, יש בזוהר חדש כתוב, בזוהר חדש כתוב שהיה פעם אחת דבר, היה מכת דבר, בר מינן, שחילתה מלא מתים. בא רבי שמעון, עובר ליד המתים, הוא רואה את הזה, רואה את המלאך המוות, אומר מיד עכשיו, ברגע זה תיפסק המגפה, ברגע הזה. אומר מיד, איך שזה? אמר המלאך לא יכול לעשות שום דבר. הקדוש ברוך הוא גוזר, בא רבי שמעון ומבטל, כל כך כוח יש לו. בא אחרי זה רבי חנינה, אומר רבי חנינה, וואי, זה אפילו יותר ממשה כביכול, חוץ מכבודו. אומר משה רבנו, איך כתוב, ויעמוד בין החיים ובין המתים, ותעצר המגפה, היה צריך לעשות כל מיני זה. אמר לו, ותן כתורת, אמר לו משה לאהרון, אומר, והולך מהרה, ושים כתורת, ותשים בין החיים, בין המתים, היה צריך לעשות הרבה. אומר רבי שמעון בדיבור אחד הוא משתיק את הכל. תראה איזה כוח עצום שיש לו. היה הכל יכול לעשות. הכל הכוח הזה מאיפה הגיע? אומר רבנו חיים בן עטר, מאיפה הגיע הכוח הזה שהוא נכנס בלי רשות, יכול לעשות מה שהוא רוצה? הכל זה אם בחוקותיי תלכו. הכל זה מחמת היגיעה והכוח, הכוח העצום הזה שהיה לו. שהוא גם למד ביסורים נוראים. איפה יודע? ככה כותב בספר חסידים, רבי יהודה החסיד אומר. אומר, איך יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין? למה אף אחד לא יכול להגיע? אף אחד לא עשה את זה. שום תנא, שום המורה לא אמר את משפט כזה. למה הוא היה לו כל כך כוח?
הוא אומר לפי שהוא סבל איסורים במערה. הוא אומר 13 שנה יושב לומד, אין לו כלום, שום דבר. מים לחץ וחרובים ובקושי וכל כולו חול והכל עולה, כל הגוף שלו נעשה חלודה, כתוב בתלמוד ירושלמי בפרק 9 בשביעית. כל גופו נהפך להיות כמו חלודה. לכן לא סתם, הכוח שלו, כוח כל כך גדול שלמד תורה מתוך הדחק, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, למה? כי הוא כל כולו עבד את הקדוש ברוך הוא בלי הנחות, לא היה לו הנחות. רגע, תורתו אומנותו. לכן רבותינו אמרו, רבי יוחנן אמר, כל ההלכה הזאת שאדם שפטור מתפילה, פטור, כמו שאמרנו, שתלמוד ירושלמי אומר אפילו מקריאת שמע, זה בגלל שתורתו אומנותו. אבל אנחנו, אומר רבי יוחנן כבר אומר, אנחנו, שאנחנו לא בדרגות האלה שתורתנו אומנותנו, אז ודאי שאדם לא יכול להגיד, אני עכשיו שמלמד כל הזמן שמלמד, אני אהיה פטור מתפילה. זה רק רבי שמעון, תראה כמה כוח, כוח עצום ורב היה לו. ולא סתם, הזכרנו אותו, את רבנו חיים בן אתר, ככה כותב רבי שמואל אלר. הוא היה הרב של עיר הקודש צפת, עליו השלום. יש לו ספר מיוחד שהוא כתב קונטרס שלם בעניין הזה, שהיו שורפים בגדים לכבודו של רבי שמעון. באמת, יש אחד מהטעמים, מה באמת הטעם ששורפים בגדים? אחד מהטעמים זה כמו שהזכרנו, שרבי שמעון היה בדרגה של אדם הראשון קודם החטא. עכשיו, אדם הראשון קודם החטא, והלכו שניהם ערומים ולא התבוששו. הם היו ערומים. כביכול גם רבי שמעון גם כן היה בדרגה של אדם הראשון לפני החטא. לכן היו נוהגים לשרוף ממש בגדים יקרים עד מאוד. אז שם הוא מביא על רבנו חיים בן אתר עליו השלום. הוא אומר שאני שמעתי מאנשים שראו אותו, את רבנו חיים בן אתר. אומר, חוץ מכבודו, מתי שהוא הגיע למעלה ההר, לעיר, למירון, איך שהוא מגיע להר, להר מירון, אומר, חוץ מכבודו, הלך על ארבע. הולך על ארבע. והתחיל לצעוק. אומר, איך אני הולך למקום של עבד, מקום שהקדוש ברוך הוא, וכל פעם מל ידילה נמצאים שם, מלאכים ושרפי מעלה. איך אני מגיע למקום כזה, מקום קודש קודשים, איך אני יכול להגיע? אז זה כל כך... הכוח שלו כל כך כוחו גדול. רבותינו אמרו שגם מחיי מתים היה. הגמרא אומרת, גמרא בתלמוד ירושלמי שם כתוב, שהוא אחרי שתיאר את עיר הקודש טבריה, בא גוי אחד, מה עשה? וקבר, בדיוק איפשהו, אחרי שתיאר את כל עיר טבריה, בא גוי, קבר, מת, אחרי שהוא תיאר את העיר. הלך הגוי הזה לרבי שמעון, אמר, אתה אמרת שתיארת את העיר, הנה יש פה מת. מה אתה סתם אומר שתיארת? הנה יש פה מת, שמת, מת כעת, שמת, שנמצא פה, קבור פה. ראה רבי שמעון ברוח קודשו, שהמת הזה הוא קבר אותו. אמר רבי שמעון, יהי רצון, שאלו העליונים ירדו למטה, והתחתונים יעלו למעלה. זאת אומרת, הגוי הזה שקבר, הוא יעלה למעלה, ימות, וזה שמת, הוא יקום. רק אמרת המילה הזאת מיד. זה קם וזה, זה כאשר ותגזר עומר ויקום לך. יש מעשה נורא, כתב אותו בספר הילולה דה רבי שמעון בר יוחאי, הילולה דה רשב"י, זה היה הרב אשר זליג מרגליות. הוא מספר, אומר, מעשה היה שאני ראיתי בעיניי. זה מעשה היה לפני 99 שנה, בלג לעומר, שנת תפרש פגימל. הוא אומר, בשנת תפרש פגימל היה אז, לג לעומר היה ביום השישי. אומר, ואז רוב רובם של האנשים, היו רבים רבים מאוד שגם שבתו שם בשבת אחרי שנמצאים שם בלילה, נמצאים ביום השישי, אז אמרו איפה נחזור כל אחד לביתו, גם בתנאים של אז בימיהם, זה היה מאוד קשה, נשארו שם, נשארו לשבות בשבת. אומר, אחר כך בשבת בבוקר, אומר לא פחות ולא יותר, אומר התפללנו, שחרית, מוסף, מיד אחרי מוסף, קודם חצות היום, היה חצי שעה לפני חצות היום, אומר, ולפתע נשמעה צעקה גדולה מאוד, שהייתה אישה אחת מסכנה, צדיקה, שהביאה את הילד שלה, ילד הקטן שלה, בן יחיד, שהביאה אותו, והבן הזה, בר מינן, שווק חיים, ונמצא בעליית הגג. הוא אומר, ואני ראיתי אותו, אני ראיתי, כולו ירוק היה, ומת, שחוב ככה, שחוב מת. בקיצור, אז היה שם הרבה, התחיל להיות בלקה מבולקה. היה רעש גדול, אמרו איך אנחנו יכולים עכשיו לקדש, ראו את הצער של האישה, איך שהיא בוכה ואיך שהיא מצטערת ואת הילד ככה שמת,
אחד מישראל, ונפל ממנו רב, רבותינו אמרו, מה זה ונפל ממנו רב, אפילו אדם אחד, חס ושלום, שמת, זה בשביל הקדוש ברוך הוא זה הרבה, וגם בשבילנו כל אחד, כל נשמה יהודית שמסתלקת מן העולם, זה נורא. קיצור, המת היה עמד לפניהם, אמרו, איך אנחנו יכולים לעשות קידוש, איך אנחנו יכולים לאכול, איך אנחנו יכולים לעשות משהו. בקיצור, באו השוטרים שם, ככה הוא מספר, אומר, החליטו לעשות עכשיו סגר 3 ימים. לעשות סגר ולעשות מושב חקירה, מה קרה ואיך הוא מת ומה זה. עכשיו, זה היה יותר בלגן, כי היו שם, כפי שהוא מתאר, שהיה שם דלתות, והם סגרו את הדלתות. עכשיו, היו אנשים שהיו מחוץ לדלתות, ואנשים בתוך הדלתות, היה צעקות גדולות. הילדים מצד אחד, ואנשים מצד שני, ובלגן. ועיקר העיקרי, מעל הכל, הוא אומר, האישה הזאת שהתחילה לצעוק ולצבוח וצועקת וצובחת, ומה היא תעשה עם בנה, ומה היא תעשה עם בנה. בקיצור, היא הייתה אשת חיל, הוא אומר. הוא אומר, זאת היא לקחה אותו, את הילד שלה, שמה אותו על כתפיה, את הילד המת, לוקחת אותו על כתפיה, לא פחות ולא יותר, הלכה לציונו של רבי שמעון, והתחילה לזעוק לפניו. רבי שמעון, רבי שמעון, אני קיימתי את הבטחתי, קיימתי את נדרי, אני היה לי ילד, הילד הזה, כל מה, הילד הזה בא לעולם, הכל בזכותך, הוא קרוי שמעון, והכל הוא בא בזכותך, ואני נדרתי נדר שמתי שהוא יבוא, מתי שהוא יעשה גיל 3, שאני אעשה לו תגלחת. הוא אומר, והנה לפתע, ככה מלאך המוות שלט בו. רבי שמעון, אני תעשה למענך, תעשה שיתקדש שם שמיים ושיתקדש שמך בעולם, יתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, אני מבקשת ומתחננת ממך שתחזיר לי את הילד. והוא מספר שמה שהיא סגרה את הדלת אחריו, סגרה את הדלת שמה, והוא היה שם בציון. הוא אומר, לא עברו כמה רגעים, והנה לא פחות ולא יותר. לפתע היא שומעת את הקול של הילד שצועק ואומר, אמא, תביא לי מים, אני צמא. והדבר הזה היה לפלא פלאות, ראו כולם תחיית המתים בחוש, ככה הוא מספר בספר הילולה דרשבי. היה ממש תחיית המתים. אחרי זה הביאו אותו לרופאים, הרופאים אמרו, אין לזה שום הבנה, שום הסבר. זה הכל, זה מעשה של רבי שמעון. מכאן למדנו כמה הדבר רבי שמעון, יש לו כוחות עצומים ונוראים. אבל מה? הנה, כותב הרב בספר יערות דבש, רבי יונתן אייפשיץ. אומר הרב, היום הזה זה מסוגל מאוד מאוד לתשובה, שאדם יחזור בתשובה שלמה, יש זכות של רבי שמעון. רבי שמעון בעצמו מבקש שאנחנו נשמח ביום הזה. ככה רבנו הארי עליו השלום כותב, יש מעשה נורא שהוא מביא בספר שער הכוונות, בדרוש פסח, דרוש י"ב. אומר שם רבנו הארי עליו השלום, שהיה, ככה מערכו, רבי חיים ויטל כותב, שהיה בדורו, היה אחד מגדולי עולם, היה שמו רבנו אברהם הלוי. רבנו אברהם הלוי הזה, ככה מסופר עליו, שהוא היה גלגולו של ירמיהו הנביא. ככה רבנו הארי היה אומר עליו, גלגול או ניצוץ של ירמיה הנביא, ולכן הוא כל הזמן היה מוכיח את הרבים, היה מוכיח בשער, היה לו כוח גדול להוכיח. תמיד היה הולך, מסתובב בכל ערב שבת, היה מסתובב מבית לבית, היה מזרז אותם, שיגמרו בזריזות, שיגמרו להכין את צורכי שבת. הוא אומר להם, ואם לא, אני לוקח את כל המאכלים, נותן אותם לעניים, לא ישאר לכם שום דבר, תזדרזו. כך היה הולך מבית לבית, והיה מוכיח את כולם. גם היה מוכיח הרבה בענייני ברכת הנהנין. לכן היו קוראים לו, הוסיפו לו את השם ברוכים. רבי אברהם הלוי ברוכים, למה ברוכים? על שם זה שהיה מוכיח את כולם בענייני ברכות, שצריך מאוד מאוד להיזהר. מן דבעלה מהווה חסידה, הגמרא אומרת בבבא קמא דף למד. מי שרוצה להיות חסיד, שיזהר בענייני ברכות. וחס ושלום, מי שאוכל בלא ברכה, הגמרא משווה אותו חלילה לירובעם בן נבט, שהוא חטא והחטיא את הרבים, כאילו מעל מן ההקדש, ככה רבותינו אמרו, דברים נוראים. על כל פנים, אז הוא רבנו אברהם הלוי הזה, יום אחד אמר לו רבנו הארי עליו השלום, אומר לו, תדע שהוא נגזרה עליו גזרה, והגיע זמנו להיפטר מן העולם. אבל, אומר לו, תלך כעת, תלך לכותל המערבי. תלך לכותל, לקודש, לבית המקדש, תתפלל שם, תתפלל, ריבונו של עולם, תתפלל. אומר, ואם תזכה לראות את השכינה הקדושה,
אומר, יוסיפו לך ימים על ימיך. והוא, רבנו ארי, זה כמו נביא היה. ככה אומר לו לרבי אברהם. זה מה עשה רבי אברהם, הגיע באמת לכותל המערבי, אומר, והנה לפתע, לא פחות ולא יותר, הוא רואה כביכול, רואה איזה שהוא אישה שעטופה בשחורים ולבושה בשחורים, ובוכה ומצטערת ומייללת כאילו מתה לפניה, וקורעת את בגדיה וממררת בבכי ופורעת צערות ראשה, ובצער גדול בוכה ומצטערת, כמה צער מצטערת ובוכה ומייללת. ואז הוא הבין שחס ושלום זה כביכול השכינה בכבודה ובעצמה, שהיא מצטערת שעל הבנים שגלו מעל שולחן אביהם. הגאון חידה מביא את זה בספרו שם הגדולים, ושם הוא כותב, ואל תטמע איך יכול להיות כדבר הזה. הוא מביא לזה גם כן סמך מילקוט שמעוני בירמיהו, שהיו דברים מעולם. על כל פנים, זה רבי אברהם הלוי ראה ככה את השכינה הקדושה שכל כך מצטערת על חורבן הבית, קיבל על עצמו שהוא לא רק בתשעה באב אומר את התפילה של נחם השם אלוקנו, אלא בכל תפילות השנה אומר נחם השם אלוקנו את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים. ככה היה בצער כל כך גדול, בצער השכינה, אז הוא קיבל על עצמו ככה תמיד, תמיד להגיד את התפילה הזאת, נחם. והנה, הגיע יום ל"ג לעומר, אמר, גם שם המשיך להגיד גם כן, היה במירון, המשיך להגיד גם שם נחם השם אלוקנו. אומר שם הרב בשער הכוונות, בא רבי שמעון בר יוחאי בהקיץ, בא לפני רבנו הארי, ואמר לו, הוא ככה אומר, נחם ביום שמחתנו? אומר, זה לא יהיו ימים מועטים עד שהוא יראה בנחמה בר מינן חס ושלום. וככה אומר הרב, לא עבר פחות מחודש, לא הגיע חודש, ימים, ו... מת עליו בנו, עליו השלום, בנו של רבי אברהם, וקיבל עליו תנחומים. תראה כמה הדבר הזה כל כך נורא, שזה יום שמחתנו. זה יום שמחתנו, זה יום השמחה של רבי שמעון, שהוא הוסמך בו. יש אמנם כאלה אמנם שרצו לומר שבאמת הוא נפטר בו, ככה כותב, הבני ישכר אומר שהוא נפטר בו, וגם הוא אומר, אם נפטר, אז מסתבר שגם נולד בו. אבל הגאון חידה בספרו ברכי יוסף, בסימן תפצדיגים על... וגם השדה חמד העריך בזה במערכת ארץ ישראל, הם כותבים שיותר נכון שהוא הוסמך בו ביום, הוא וחמישה תלמידים. יש ערוך השולחן כותב שיש אומרים שהוא גם יצא מהמערה ביום הזה. על כל פנים זה יום שמחה שלו. ולכן, זו הסיבה שאנחנו לא אומרים בו תחנון, זה יום, של, יום, יום שמחה שאנחנו שמחים בו. ואנחנו שמחים בשמחה של רבי שמעון. אז למה כל זה? זה בגלל שהיה לו כוח אדיר. הוא יש לו כוח אדיר, כמו שהיו אומרים, שמעון ראשי תיבות, עיר וקדיש מן שמיה נחית. היה לו כוחות כל כך עצומים, ויש גם רבותינו, על הגמרא הזאת, הגאון רב עקיבא איגר, הגמרא במסכת סוכה ממה, הוא מציין לדברי אבות דרבי נתן. באבות דרבי נתן כתוב, מה רבי שמעון בר יוחאי אמר? אמר לו, אמר רבי שמעון בר יוחאי, איפה זה? הלשון רבי שמעון בן יוחאי אומר, מכאן שאין ישראל רואים פני גהנם לעולם. רבי שמעון בר יוחאי מבטיח שישראל לא רואים פני גהנם לעולם. משלו משל למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שהייתה לו שדה זיבורית. באו בני אדם והזכירוה בעשרת קורין חיטים בשנה. זבלוה, אדרוה, השקוה וכסחוה. ולא הכניסו ממנה אל הקור אחד חיטים בשנה. אמר להם המלך, מה הוא זה? איך יכול להיות שרק כזאת כמות מועטת אתם מכניסים? אמרו לו, אדוננו המלך, אתה יודע בשדה שנתת לנו, שמתחילה לא הכנסת ממנה כלום. ועכשיו שזיבלנוע וכיסחנוע והשכינוע מים, לא הכנסנו ממנה אל הקור אחד חיטים בלבד. אומר, אתה הבאת לנו... שדה של זיבורית. כך עתידים ישראל לומר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע ביצר הרע שהוא מסית בנו, שנאמר כי הוא ידע יצרנו. אז אתה יודע ביצר הרע. אז יש פה המפרשים פה, ככה מפרש פה הרב בניין יהושע על אבות דרבי נתן, הוא אומר, למה כתוב פה
כמו במשל כתוב שהם עבדו ויגעו, אז גם פה לא אין דבר כזה, כל אחד יגיד, יעשה עוונות ויגיד, לא רואה פני גיהנם. אלא הוא אומר, אחרי שבאמת אדם עושה את כל מה, כל מי שמתחכם עצמו לעשות פעולות רבות, לבאר היצר הרע מקרבו, שהוא ככה עושה כסחוע וישקוע ועדרוע, לקחו את כל הזה ומנסים לעבוד את השם יתברך, אז יש לנו פה הבטחה מרבי שמעון. רבי שמעון אומר לך, אינם רואים פני גיהנם. יש בספר, יש ספר חרדים שרבי אלעזר עסקרי עליו השלום. רבי אלעזר עסקרי הוא ידוע, הוא בהתחלה לא היה מפורסם, הוא היה שמש בית הכנסת. ככה מסופר עליו. היה שמש בית הכנסת, וחשבו שחס ושלום חוץ מכבודו לא נחשב לכלום. פעם אחת היה בלג לעומר. לג לעומר, היה רבנו הארי, ובא ביחד עם כל תלמידיו, באו ושמחו בשמחה גדולה, בשמחת רבי שמעון. אומר, באו רקדו, והנה, לא פחות ולא יותר, רבנו הארי רוקד עם בעל החרדים, רבי אלעזר עסקרי, ואיתם היה זקן אחד, זקן וישיש ומשו פנים שרוקד ביחד, רק שלושתם רוקדים, וכל התלמידים רוקדים מסביביהם. ואז שאלו את רבנו הארי, שאלו מי זה הזקן הזה שרקד עמכם? אמר להם, זה היה רבי שמעון בכבודו בעצמו. ואז הכירו בגדלות של הרב עליו השלום. אז הוא הבעל ספר חרדים, לפני 20 שנה יצא מכתב יד החיבור שלו על התורה. פירוש ספר חרדים על התורה. שם הוא כותב דבר אפלה ופלא. אומר דבר פלא פלאות. הוא מספר... אומר שבזוהר הקדוש, יש בזוהר חדש, שהזוהר הקדוש רבי שמעון אומר שאם ישראל, אני מבטיח, שאם ישראל יעשו תשובה, אפילו לא כל ישראל יעשו תשובה, אלא אפילו עדה אחת בישראל יעשו תשובה, הרי מובטח להם שהגואל יבוא. ככה אמר רבי שמעון, ככה הוא מבטיח. אז היה אחד, ככה מספר בספר חרדים על התורה, פרשת וישב. אומר היה אחד, המוציא לאור כותב שנראה לו שזה היה בשנת רש סמך, היה אחד מגדולי עולם, שהוא, זאת אומרת, זה אנחנו מדברים כבר לפני 522 שנה, שנת רש סמך. לפני 522 שנה היה גדול אחד שאמר, זה עת רצון גדולה מאוד לעניין הזה שיבוא הגואל. יש עת רצון גדולה מאוד. אומר ועד כי קראו לו רב למל, רב אשר למל. עכשיו רב למל הזה, הצדיק הזה, הוא מרוב שכל כך היה בוער בקרבו העניין הזה של הגאולה, אז היה אומר לכולם, תדעו, אם אנחנו נחזור בתשובה אמיתית, בתשובה שלמה, הגואל יבוא. ובר מינן, בסופו של דבר אחר כך, לא היה, הקדוש ברוך הוא כנראה לא היה חפץ בזה, ובסופו של דבר, היו רבים רבים ראו שהגאולה לא מגיעה, וחס ושלום, אמירו את דתם, השם הצילנו. על כל פנים, אז הוא מספר שאחרי שהוא לקח את כל קהל הדתו ודיבר על ליבם שיחזרו בתשובה שלמה ויעשו תשובה כתשובה אמיתית, אומר, עשה שאלת חלום לרבי שמעון. עושה שאלת חלום, אמר לו רבי שמעון, למה הגואל? הרי אתה הבטחת שאם אפילו קהילה אחת מישראל ש יחזרו בתשובה, אתה הבטחת שיבוא הגואל. נו, מה אנחנו עושים? חזרו פה, קהילה שלמה חזרה בתשובה. אמר, לא אמרתי אלא בארץ ישראל. ככה אמר לו רבי שמעון, לא אמרתי אלא בארץ ישראל. על כל פנים למדנו מכאן שזה פתח גדול, פתח תקווה גדולה שבאמת אנחנו צריכים לדעת, שאם, אומר אפילו קהילה אחת, שיחזרו אבל בתשובה שלמה, בתשובה אמיתית, רבי שמעון מבטיח להם, שיבוא הגואל. אז זה כמו שאמרנו, יש לנו פה סמך גדול, העניין הזה שכדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, וזה זמן של שמחה, זה זמן שאדם צריך לסמוח בו, וביותר וביותר, בעסק התורה, מי שיכול לעסוק בדברי רבי שמעון בר יוחאי, יש ספר שחיבר אותו רבנו יוסף חיים, ספר הילולה רבה, נקרא במיוחד, אסף את כל ממרותיו של רבי שמעון, ויש לו כוח גדול בעליונים, יש לו כוח עצום ורב, כמו שאמרנו, דה איילה בלא בר, הוא נכנס
נכנס ויוצא בלי רשות, כמו שבפרשה, בהמשך הפרשה, איך כתוב בהמשך הפרשה? והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוהים. אומר רש"י, והתהלכתי בתוככם, הטייל עמכם בגן עדן כאחד מכם, ולא תהיו מזדעזעים ממני. יכול, לא תראו ממני, זאת אומרת, אחרי הכל כן יהיה פה פחד, שנאמר, והייתי לכם לאלוהים, אבל אני אטייל עמכם בגן עדן. אז זה כל המעלה הגדולה הזאת, זה רבי שמעון זכה לה, כמו שאמרנו, זה אם בחוקותיי תלכו, בזכות התורה שיגע ועמל בה, זה מה שאמר רבנו חיים בן עטר, הגיע לדרגה כזאת שאילה בלא בר. אז בעזרת השם יתברך, כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא יתמלא עלינו ברחמים, בזכות רבי שמעון יגן עלינו ועל כל ישראל, שנזכה במהרה לגאולה שלמה ושובה לציון ברחמים, אמן כן יהי רצון. ברוך הבא רבי משה.